כל חוסר בשלום בית פירושו חיסרון באמונה. אמונה זה שמח בחלקו. חלקו זה מה שהאבא בחר בשבילו. בדיוק. עכשיו זה הניסיון. עכשיו שאתם נמצאים ביחד, יום ולילה, עם הילדים, כולם בבית. עכשיו במבחן, יש לכם אמונה או חסר לכם אמונה? יש לכם שלום בית? יש לכם אמונה. חסר לכם שלום בית? חסר לכם אמונה. אבא שאוהב אותך, הוא בחר לך בדיוק את החיים שיש לך, בדיוק את החלק ששייך לך בכל דבר ודבר. בשלום בית הוא בחר לך את האישה הזו, עם החסרונות שלה, עם המידות שלה, עם הכל, מאלף עד תו, לא רק את הטוב, אלא גם מה שנקרא לא טוב. זה חלקך, ואתה צריך לשמוח בחלקך, כי אתה בעל אמונה. אתה לא שמח בחלקך, אתה לא מאמין. זה היה נוח גם לאישה. גם אישה מאמינה, היא שמחה בחלקה, שזה בעלה בדיוק כמו שהוא, עם החסרונות, עם הקשיים, עם כל הניסיון שיש לך איתו. זה חלקך. אין שלושה אפשרויות. או מאמינים ואז אדם שמח בחלקו, או שהוא לא שמח בחלקו, הוא ידע שהוא לא מאמין. יש אבא שהוא משגיע עליך בהשגחה מושלמת, והוא בוחר לך את החיים שלך. שמח בחלקו, פירושו שהוא משמח במה שהאבא בחר בשבילו. האבא בחר בשבילו את האישה המושלמת. רק היא ורק היא התיקון שלו והשלמות שלו, ותביא אותו להכיר את הבורא, גם בגשמיות וגם רוחניות. גם. לכן שאדם יש לו אמונה שלמה, הוא שמח בחלקו, אז הוא כל הזמן רק חי בהכרה טובה. תודה על המתנה הזאת שנתת לי את האישה הזאת. הוא לא מאיר, הוא לא מתלונן, הוא שמח בחלקו. אז יש לו שלום בית. אי אפשר בשתי דקות למד שלום בית. שזה הקדוש ברוך הוא חנן אותי, כתב דרכי ספר לשלום בית לגברים בלבד, וספר לשלום בית לנשים בלבד. צריכים ללמוד אותם וללכת איתם, ואז תדעו מה זה שלום בית.